ואנחנו ממשיכים עם שרה נתניהו. חייבים? אני קצת פוחדת. זה הנושא שאני עוסק בו עכשיו. זה גם מה שביבי שואל. תקשיבו רגע, ברצינות. הרבה אנשים, כבר הרבה שנים, הם שואלים הרבה שאלות על שרה. ניפחה הוצאות או לא ניפחה, התאמרה או לא התאמרה, שתתה או לא שתתה, מחזרה או לא מחזרה, ראייתה או לא ראייתה, כיבסה או לא כיבסה, שיליארדרשתה או לא שיליארדרשתה. זה מופיע בהמלצה לכתב אישום. שתו אותה, ועד שבית המשפט יכריע, אנחנו לא יכולים לדעת מה היה שם באמת, אבל דבר אחד, אנחנו יודעים בוודאות על שרה נתניהו. אשתי, רעיה שלי, שרה, היא פסיכולוגית לילדים. אני אומנם במקצועי פסיכולוגית של ילדים. הערב בחרה דיין להשמיץ שוב גם את שרה נתניהו, שבאופן חסר תקדים ממשיכה גם כרעיית ראש ממשלה, בעבודתה הרגילה כפסיכולוגית ילדים בשירות הציבורי. אוקיי, הבנו. כל העולם כבר יודע ששרה היא פסיכולוגית ילדים. שרה divides her time as a child psychologist, as a loving mother. בסדר, עכשיו כל העולם יודע. אבל זה אף פעם לא הספיק לשרה שידעו שהיא פסיכולוגית ילדים. היא רוצה שהתקשורת גם תדבר על זה שהיא פסיכולוגית ילדים. נקשה את זה שוב. ושוב, אבל משפחת נתניהו גם דורשת בצדק שהתקשורת תדייק בדיווחים ותבדוק טוב לפני שהיא מדווחת. אחרת ביבי ושרה יתבעו לה את הסרנה, והבעיה של התקשורת הייתה שלא היו לה הוכחות לזה ששרה היא פסיכולוגית ילדים. זה לא מופיע באינסטגרם של ניקול רייטמן. מה שלא רואים באינסטגרם של ניקול רייטמן כאילו לא קרה. ולכן בן כספית ביקש מעיריית ירושלים, שבה שרה עובדת בשירות הציבורי, הוא ביקש נתונים מדויקים על תנאי העסקה שלה. והנה מה שקרה. בית המשפט המחוזי בירושלים הורה אתמול לעיריית ירושלים לפרסם את פרטי העסקתה של רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו כפסיכולוגית ילדים. את הדרישה לקבל את פרטי העסקה של נתניהו הגיש לבית המשפט העיתונאי בן כספית, כאשר הוא נתקל בסירוב עיקש מצד העירייה להעביר לידיו את הפרטים. שלום לעורך דין יוסי כהן, פרקליטה של שרה נתניהו. שלום לך, עודד. הרשה לי לתקן אותך. הגברת נתניהו אינה פסיכולוגית ילדים, אלא פסיכולוגית חינוכית מומחית. מה? מה קרה פה עכשיו? תראו את זה שוב. הגברת נתניהו אינה פסיכולוגית ילדים, אלא פסיכולוגית חינוכית מומחית. איך זה קרה? הכל בגלל בן כספית? זה אותו סיפור שהיה עם הטלוויזיה הלימודית? שנים היא הייתה הטלוויזיה הלימודית, עד שבן כספית התחיל לשאול שאלות, ופתאום הטלוויזיה החינוכית? תקשיבו לי, אני לא אגיד פה מילה אחת רעה על שרה, אני לא אכנס עכשיו להבדלים בין פסיכולוגית ילדים, פסיכולוגית קלינית, לפסיכולוגית חינוכית, ומה מותר לכל אחת מהן לעשות, ומה אומר החוק, מה העונש לפסיכולוג שמציג את עצמו לציבור בתואר לא מדויק. בוא ניתן לדרוקר לחטוף את התביעה. אני רק אגיד לכם שמישהו שינה את ערך הוויקיפדיה של שרה, שפעם היה כתוב בו פסיכולוגית ילדים, והיום פסיכולוגית חינוכית. ומישהו שינה לאחרונה את קורות החיים של שרה באתר משרד ראש הממשלה, ונמחקה השורה עובדת מן המניין במקצועה כפסיכולוגית ילדים מומחית. אני לא מאמין שביבי ושרה עשו את זה, כי להם אין תקציב לשיפוצים. אנחנו ראינו בה... זה כן ראינו. אבל בואו נדבר על הנקודה החשובה, אוקיי? כמה יותר קל עכשיו לשרה כשהכל גלוי ומדויק ופשוט, הנה, העורך דין שלה בא לטלוויזיה ופשוט אמר את הדברים. עכשיו היא לא צריכה לחכות בעצבים מרוטים עד שעיריית ירושלים תיתן לבן כספית את הפרטים והוא יפרסם אותה. ככה היא עוד עלולה להפוך לפסיכולוגית ילדים כאן בהרצה. אז זה מה שאנחנו נעשה, זה מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נעזור לשרה, אנחנו נגיד בטלוויזיה, כמו עורך דין כהן, מה עוד עומד להיחשף בדוח של עיריית ירושלים על שרה נתניהו הפסיכולוגית? תסביך את דיפלי אצלה, זה כשאתה רוצה לשכב עם אמא שלך ולהרוג את אב הבית שלך. היא שרה היא מומחית באמת לאנשים עם בעיות של פיצול אישיות, כי לפי השיטה שלה, ככל שאתה מדווח על יותר קולות בראש, אז ככה אתה זכאי ליותר החזרים על הרוחות. זה נשמע כאילו זה בדיחות חריפות שלנו, אבל אנחנו רק עוזרים לשרה בשביל שכשהדוח הזה יתפרסם סוף סוף, זה ייראה כאן. לא, גם יש לה שיטה מאוד טובה לטיפול בהלם אצל המטופלים שלה, זה נקרא מכות חשמל ביום כיפור. כן. יש לה טריק ייחודי לשיטת רורשך, היא משליכה את היין על הקיר, והמטופל צריך להסתכל על הכתם שנשאר. עכשיו, לנקות את הכתם שנשאר.
אתה יודע, אני מדמיין את שרה נתניהו שהטיפול האהוב עליה זה היפנוזה, שהיא כזה עם השעון, מנסה להפנט אותו, ואז היא עושה כזה עם העגילים, ואז היא עושה עם הצמיד. היפנות של סט. תקשיב לי טוב. תקשיב לי טוב. זה פרט שעומד להיחשף, וטוב שנגיד אותו עכשיו. שרה נתניהו אף פעם לא הצליחה להפנט אף אחד מהמטופלים שלה, כי שנייה אחרי שהם נרדמים, היא צורחת עליהם, למה לא אמרתם לי לילה טוב? מבטל את ה... איזה רגע זה? מה, אתה יכול לתקוע בן אדם בתור דולפין? איזה מדבר זה? קדימה, שרה נתניהו והעורך דין שלה, הם עשו את הדבר הנכון. במקום לחכות שבן כספית יפרסם פרטים על העבודה שלה כפסיכולוגית ילדים, הם מפרסמים את הפרטים בעצמם. למשל, שהיא לא פסיכולוגית ילדים. בואו נעזור לה, לא ניתן לבן כספית את התענוג, מה עוד עומד להיחשף בדוח של עיריית ירושלים על שרה הפסיכולוגית? יש לה גישה אחרת לפירוש חלומות, נגיד אם את חולמת שהגעת בעירום לעבודה, זה לא כי את סובלת מחרדה חברתית, אלא כי השמלה הכי פשוטה אצל ניקול ריידמן עולה 16,000 שקל. שרה נתניהו סיפרה שכשהיא הייתה סטודנטית היא ניקתה משרדים. תראו מה זה, שרה נשארת שרה, כבר אז היא השתמשה בניקול. אני לא בטוח אם זה יותר שרה משתמשת בניקול או ניקול משתמשת בשרה. איזה חומר ניקוי יכול לנקות את שרה? ג'ודי. יצא לג'ודי, אה? טוב, אתם רוצים אחת מפגרת? שרה מדברת הרבה על תיאוריית הצרכים של מאסלו. זו תיאוריה שאומרת שבתיאוריה יאיר אמור להרים את הצרכים, אבל נמאס לו. אתה יודע שהיא אוהבת עם המטופלים, היא הכי, שיטת הטיפול האהובה עליה זה אסוציאציות. כן. אני אומרת מילה, ואתה לא עונה לי! מטופל של הפסיכולוגית שרה, הוא נרדם פעם על הספה שלה בירושלים, וכשהוא התעורר, הוא מצא את עצמו על אותה ספה בחצר בקיסריה. זה פרט שעומד להיחשף. זה לא נכון, רוב המטופלים של שרה נתניהו בכלל הסשן הוא בעמידה. אתה יודע, רוב הפעמים ביבי פשוט ישן על הספה, ואתה... אבל שרה עם... איזה בן אדם! זורקת נעליים על... לכאורה. לכאורה. על אנשים. לא, נעליים זה לא לכאורה. זרקה? זה. נעליים זה איכשהו הגיעו לפשרה. כן, הגיעו לפשרה עם האוסרת. תתכופף, זאת הפשרה. כשהיא שואלת מטופל איפה זה פוגש אותך, היא מתכוונת לקפקף. יש לי את הכמובן שהמטופל בא אליה, והוא צריך להשליך עליה את כל הרגשות שלו, ואז היא משליכה עליו. איך זה? כל הציורים של המטופלים שלה מאוד בהירים ואופטימיים, פשוט ככה זה, כשאת מרשה לטבול את המכחול רק בצנצנת של אקונומיקה. כשלמטופל של שרה יש פליטה פרוידיאנית, היא מביאה מנקה שתעביר לו סמרטוט על התת מודע. בניגוד לתדמית שלה, לשרה לא אכפת שיחפרו לה. עד שאוי ואבוי למי שחופר לה במקום שבו היא תמינה את המתנות. שם היא לא מרשה לחפור. מטופלים של שרה, הם קוראים לה בכינוי חיבה שרינק, כי זה הצליל שהם שומעים כשהגרטל פרחים עף להם ליד האוזן, ומתפס על הקיר. איזה סתם נעים. לא יודע למה אתם נוגדים פה. טוב, שרה עם הפסיכולוגים האלה שכל הזמן מנסים לדחוף כדורים למטופלים שלהם, כי מהניסיון שלה, פעם לביבי הייתה בעיה ושלושה כדורים פתרו לו אותה. אני אגיד לך מה, תוריד את המשקפיים רגע. אדם שנראה כמוך, לא יכול... אוקיי, זה מספיק. הנקודה הברורה, אנחנו עומדים לגלות בקרוב דברים חדשים על שרה נתניהו. הכתב אישום בפרשת המעונות, והעדות של אריה ארו, והפרטים שבן כספית יקבל. באמת, הרבה אנשים היו בשוק השבוע, כשהסתבר ששרה היא לא פסיכולוגית ילדים. לא אני. אני בשלב הזה כבר לא אתפלא אם לא באמת קוראים לשרה.